טוב, אז את הפרוביוטיקה של אקוסאפ אתם בטח כבר מכירים. הפרוביוטיקה הרגילה שלהם באבקה. הם שלחו לנו עוד פרוביוטיקה לנסות, קוראים לה זן, ובעצם כל מה שקשור במצב רוח ירוד, חרדה, דיכאון, היא אמורה לפתור לנו את הבעיה ולסייע בהרמת מצב הרוח. יש בה בעצם 9 זנים במקום 8 שיש כאן, 9 זנים של פרוביוטיקה, ואני הולכת להראות לכם איך אנחנו עושים את זה. אז הכינותי מראש בכוס מים. אני פותחת את השקית ושמה בפנים את האבקה. מערבבת, וכדי לתת לחיידקים באמת לפעול אני מחכה דקה לפני שאני שותה. אז אחזור לכם עוד דקה. חזרתי, הפרוביוטיקה שלי מוכנה. אני אוהבת לקחת אותה על הבוקר על בטן ריקה, אז שימו לב לגבי ההנחיות שכתוב על השקית שלכם. ולחיים. מעט טעם אבקתי, אבל אפילו טעים.